בשנים האחרונות אנו מתמודדים עם השאלה כיצד מגבילים את השלטון בישראל. אחת ההצעות אשר עלו היא להגביל את משך כהונתו של ראש הממשלה. אז מה זה אומר בעצם להגביל את כהונת ראש הממשלה? ברוב העולם יש שני משטרים פוליטיים עיקריים. הראשון הוא משטר נשיאותי, בו יש נשיא בראש המדינה. הנשיא שולט בממשלה ובידו יש כוח רב. במשטרים אלו יש הפרדה בין הפרלמנט לבין הממשלה. ובנוסף, לרוב המשטרים הנשיאותיים יש הגבלה לכמות הזמן שבה הנשיא יכול לכהן, בדרך כלל 8 שנים או 2 קדנציות. המשטר השני הוא משטר פרלמנטרי, בו יש פרלמנט אשר הוא זה שבוחר את ראש הממשלה. במשטר הזה יש פחות הפרדה בין הכנסת לממשלה, כי הממשלה וראש הממשלה חייבים לקבל את אישור הכנסת. מצד שני, לראש הממשלה יש רוב קואליציוני, ולכן כוחו גדול. עד היום כיהנו בישראל 14 ראשי ממשלה שונים. משך כהונת ראש הממשלה הארוך ביותר הוא של בנימין נתניהו, שכיהן במשך 15 שנים. עד נתניהו, רק ראש הממשלה הראשון של ישראל, דוד בן גוריון, כיהן מעל למכסת 8 השנים המוצעת בחוק. משך כהונתו הארוך של נתניהו העלה את השאלה האם יש צורך להגביל את משך כהונת ראש הממשלה. בשנים האחרונות הועלתה בכנסת לדיון מוקדם הצעת חוק יסוד להגביל את כהונת ראש הממשלה ל2 קדנציות. מתוך 4 ניסיונות של חברי הכנסת לקדם חוק זה, פעמיים הצעת החוק הוסרה מסדר היום, ובפעמיים האחרות החוק נשאר במליאה לדיון מוקדם עד היום הזה. מכאן באה השאלה, האם ההגבלה של הכהונה מתאימה פה בישראל? יש הטוענים שהדבר נחוץ כדי למנוע שחיתות שלטונית, להגביל את רמת כוחו של אדם אחד ועידוד תחלופה בשלטון. לעומתם, יש הטוענים כי הדבר מוטעה, כי ההגבלה פוגעת בזכות הדמוקרטית של לבחור ולהיבחר, ובכך לא מממשת את רצון העם, וגם שאין התאמה בין החוק למשטר הפרלמנטרי הקיים בישראל. מה דעתכם? האם צריך להגביל את כהונת ראש הממשלה? האם צריך להשאיר את המצב כמו שהוא? אולי יש פתרון אחר? תחליטו אתם.